חודש טוב. חודש טוב. אנחנו פה נמצאים ברמת ארבל. כבר הרבה שנים מנסים להקים פה יישוב יהודי. כמה שנים? שנתיים וקצת. אם זה היה יישוב של... אם זה היה יישוב של בדואים, זה היה... יומיים וקצת. מקסימום שבועיים וקצת. למה כל כך קשה להקים יישוב של יהודים, וכזה בקלות, כל ערבי בא, בונה, עושה מה שבא לו. 22 שנים, זאת אומרת, 22 שנה. 30 שנה כבר. מה קורה פה, חבר'ה? טוב, שזה המציאו את התהילים. כותב דוד המלך בתהילים, בפרוח רשעים כמו עשב. מישהו משקיע בעשב? תראו פה את כל הקוצים, מישהו פה השקיע עליהם? ויציצו כל פעלי אבן, כל פעלי אבן. הם צצים, צומחים, זה עוד אחד, עוד אחד. אומר דוד המלך, תרגע, זה בשביל ישמדם עד עד. ככה, כי הנה אויביך, אדוני, כי הנה אויביך יובדו, ותפרדו כל פעלי אבן, יריבו ביניהם. אבל עם ישראל צדיק כתמר יפרח, כארז מלבנון יסגין. שתולים בבית אדוני וחצרות אלוהינו יפריחו. לעשות מטע של פירות מתוקים, צריך השקעה, צריך לחרוש, צריך לזבל, צריך לנקש, צריך להשקיע. מי שיש לו מטע יודע כמה השקעות זה מטע, כמה זמן מאז שאתה נוטע זורעים בדמעה וגם יקצור. אנחנו הולכים על העניינים האלה של ה... לא של הקוצים, לא של הקוצים, לא של העשר, אלא של התמרים, של הארזים, שזה מה שהגמרא אומרת. למה צדיק נחשב כמו תמר וכמו ארז? כי הוא צריך להיות מתוק, הוא צריך להיות חזק. גם מתוק וטעים, גם חזק, גם מזין. וצדיק התמר יפרח. אנחנו רוצים לברך את היישוב הזה, שכל כך הרבה מונעים ומניעות יש לו, שיתקיים בו צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יסגה, שתולים בבית אדוני, וחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בסביבה, ושנים ורעננים יהיו, ויגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו.